למעלה מזה. כן. מה קרה? זה מצלח? לא, נראה לי. לא, זה לא שם. היה לנו ממש נחמד עד עכשיו, לא? כן, דווקא היה טעים הפעם. טוב, אתה יכול שנייה להסתכל עליי, לעזוב שנייה את זה? מה דווקא? אתה בכלל רוצה להיות איתי? טוב, לא יכולה להיות עובר דרמטית. עובר אני- דרמטית. התכוונתי להגיד ש... יודעת שכל היינות, סלטים, לפחות בשבילי. למה אי אפשר היה לעשות דייט בבית פשוט? כמה זה אפשר להיות בבית? כל הזמן אנחנו בבית. אבל אני צריך גם זמן לעצמי. אז אם אתה צריך זמן לעצמך, אז מה אתה עושה איתי בכלל? לך תישאר בבית, תתקע סנדוויץ' פסטרמה, הם מטומטם.